היום מתכנס, זה א' זה את וב' זה את. כן. היום מתקיים כנס של העמותה הישראלית לחקר עב"מים וחיים חוץ-ארציים. בוודאי, אני אחד המיצגים. בסמינר הקיבוצים בתל אביב עם גילויים חדשים מהארץ והעולם. בוקר טוב לדוד רונן, עיתונאי ודובר העמותה הישראלית לחקר עב"מים וחיים חוץ-ארציים. מה נשמע? חיים טובים. מה מתחדש בעולם העב"מים? מה אתם הולכים להציג היום שיסיר את עולמנו? קודם כל אני הולך להראות את המסמך של המחקר על הייצור ממושב אחיהוד. טוב, זה סיפור ישן אבל כבר, דוד, נכון? זה 1996. תקציר למי שהיה מאיתנו בכיתה ו'. הפעם הראשונה שהמסמך הזה בעצם נחשף. אנחנו הולכים לדבר על... מה במסמך? זה מסמך שבעצם הוא מסמך ממשלתי, שמי שחתום עליו הוא פרופסור יהודה היס, מנהל המכון לרפואה משפטית באבו כביר. וזה לגבי הייצור הזה שהמדינה טענה שזה, סליחה על הביטוי, שזה צואה של פרה. ואני אקרא רק את חוות הדעת, מפני שיש פה שמות של 4 פרופסורים שעסקו בזה, וזה מאוד מעניין שכתוב ככה. על סמך תוצאות בדיקה מיקרוסקופית או מיקרוסקופית אלקטרונית של מוצג שנמצא במושב אחיהוד בתאריך 23 בדצמבר 96 ועבר לבדיקה במכון ושנחשב כייצור מחוץ לכדור הארץ, הנני מחווה דעתי שהמוצג אינו רקמה אנושית ולא נמצאו סימנים להיותו רקמה ביולוגית מוכרת של בעלי חיים או צמחים, לא ניתן לקבוע שיוך המוצג לחומר אורגני או אי אורגני, וכן לא ניתן לקבוע שהמוצג עשוי מחומר סינתטי. וואו. זאת אומרת, זה משהו מסין. כן, משהו שלא מוכר ולא ידוע. וזה מאוד מעניין שהסתירו את האמת, וחשוב שאנשים ידעו. אנחנו גם הולכים, דרך אגב, היה עוד סיפור, זה אף אחד לא יודע וזה מעולם לא סופר על זה. בבית דגן שוכנים שרידיו של ייצור נוסף שנמצא בחוף הים של אשדוד. כן? כן? איך הוא הגיע לשם? ממקור אורגני. הוא נדרס על ידי טרקטורון. איך הוא הגיע לשם? אף אחד לא יודע איך הוא הגיע לשם, רק 2 נשים שעשו טיול על החוף חשבו שזו בובה, ואחת מהן רצה לאסוף את זה לנכד שלה, וכשהן חזרו, היא ראתה שהבובה באה לקראתה. והיא התעלפה, ובמקרה עבר שם רכב של המשמר האזרחי, והייצור עדיין היה חי. השוטרים לקחו את זה, אספו את זה בתוך איזה שק, הביאו את זה לשם, ומי שטיפל בזה הוא דוקטור ישראל בק, ואני מחכה, למרות שכבר חלפו כמה שנים, אני מחכה לשמוע ולהשיג גם את המסמך של התוצאות. בכל העולם מסתירים את הסיפורים האלה, בכל העולם, נכון? זה, כאילו, יש איזה, כביכול איזה קונספירציה עולמית, שברגע שנתקלים בדברים האלה, מישהו מעלים את זה. למה? זה כבר משתנה. התירוץ השגור היה שרוצים למנוע היסטריה מהציבור, אבל כבר רק החודש ממשלות דנמרק וממשלת קנדה הודיעו שהם פותחים אתרי אינטרנט ממשלתיים. הם חושפים שם 10,000 אירועים שקשורים בעב"מים. אותו דבר קרה בבריטניה ובצרפת, בצ'ילה, בברזיל. מה אנחנו רואים כרגע, אגב? שם בכחול הזה? אחד מהאירועים שדווקא צולמו על ידי מקם של מטוס, ויש בזמן האחרון, בעיקר מעל בריטניה ודרום ומרכז אמריקה, 10 אירועים רציניים שצולמו. רציניים אני מתכוון אחרי בררו וניקו את הרעש מהתמונות, והיה בטוח לחלוטין שזה לא השתלה של משהו וזה לא מטר של מטאוריטים וכו' וכו'. אין לזה שום הסבר אין לזה שום הסבר ארצי, אסטרונומי. זה לא 2 פנסים של מיני אוסטין? לא. בשמיים? זה משהו מאוד מעניין. וכאלה צילומים בכל מיני חילות אוויר למיניהם בודקים. זה צילום שאני גם בפעמים אחרות שנדרשתי לתת לו הסבר, אמרתי שאני חייב לקבל לידי את הדוח של המעבדה שבדקה את זה. הוא מאוד מעניין, על פניו זה נראה כמו הדבר האמיתי, אבל עד שאני לא מקבל תעודה שמאשרת שזה אכן אותנטי, אז אני לא מתעסק בזה. הנה עוד דוגמה למשהו זה משהו שאנחנו קוראים לו סיגר. זה מין עב"ם, בצורה מאוד מוערכת, הוא יכול להגיע לאורך של יותר מקילומטר, וממנו יוצאות, רואים את זה כבר במאות צילומים, מה שקוראים צלחות מעופפות. הדיסקים הקטנים ואליו גם הם חוזרות. איך הדברים האלה לא זוכים איך אני לא ראיתי דבר כזה? זה מה שאני רוצה לדעת. סע לבריטניה. כי אנחנו עסוקים בעניינים שלנו, ואנחנו לא אתה ראית פעם במו עיניך?
בוודאי, ככה אני התחלתי את העניין שלי בנושא, אחרת הייתי אומר שזה סתם איזה נישה מעניינת מבחינה עיתונאית. אני ובן דודי ראינו כשהיינו ילדים, בנתניה ראינו הבא מאוד מאוד נמוך, מאוד קרוב, ובעצם זה שינה את החיים שלי, ונדרתי נדר שכשאני אהיה גדול, חלק מהזמן שלי אני אקדיש לעניין הזה. מה זה היה הדבר הזה בגודל של 4-5 מגרשים של מכבי נתניה, מעל הראש שלנו. זאת אומרת 40 מטר. ענק. אז היום בכנס, מה נראה עוד? אני אציג את המסמך, נראה תמונות של לכאורה מבנים על פני הירח ועל פני המאדים. יהיו הרצאות והסברים ועדכונים על כל אירועים שקרו בזמן האחרון, כי יש שינוי מאוד מאוד גדול מבחינה פוליטית בעולם. מה שציינתי, העניין הזה של הממשלים שמתחילים לפתוח אתרי אינטרנט ממשלתיים. אחד מהאנשים הכי בכירים בוותיקן פתאום יוצא בהודעה שיש ברואי אל במקומות אחרים. כן? מתי זה קרה? סגן ראש ממשלת קנדה, פול הילייר, ושר ההגנה של קנדה, עכשיו אחרי שהוא פרש, הוא ממסיבת עיתונאים אחת לשנייה הולך ואומר שהוא היה ממונה על התיק של האב"מים בממשלת קנדה, והוא דורש מממשלת ארצות הברית בממשלת קנדה לחשוף את האמת. אדגר מיטשל, אסטרונאוט אמריקאי שהיה על הירח, הוא ועוד חברים שלו דורשים מממשלת ארצות הברית לאור הידע שלו והמידע שלו לחשוף את האמת. יש רצף בלתי פוסק של אנשים מאוד חשובים, לא אנשים הזויים, אנשים שהם טייסים, אנשים שעבדו בנאסא, בכל מקום. האמת היא שאנחנו רואים מדי יום חייזר. אחמדינג'אד? כן. זה נוכח בחיים שלנו. זה עלבון לחוצנים. עלבון לחוצנים. מודים לך, דוד רונן. תודה רבה. תודה רבה, סמינר יום טוב. הקיבוצים בשעה 4, הכנס השנתי של 5. העמותה הישראלית לעב"מים. כן.